שאלה ראשונה. אלירן החליט להזמין את חבריו לצפות במשחק הגמר של גביע אירופה לאלופות. לכבוד המאורע רכש של אירן שתייה. יש לנו 3 בקבוקי זירו, 1, 2, 3. יש לנו 2 בקבוקי נסטי, אפרסק, 1, 2. ויש לנו 5 בקבוקי מי עדן, 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו שואלים אותנו בכמה דרכים יכול אלירן לסדר את בקבוקי השתייה על השולחן. שימו לב, כשיש לנו ככה קבוצות של מוצרים, בדרך כלל יש אחת משתי אפשרויות. או שרוצים שכל קבוצה תהיה ביחד, ואז יש לנו את העניין של סידור חיצוני, סידור פנימי, או שיש לנו שאלות שבהן מדובר בסידור של פריטים זהים. איך אנחנו מזהים את זה? קודם כל, אם היו אומרים לנו שרוצים שכל הבקבוקים כאלה יהיו ביחד, וכל אלה יהיו ביחד, וכל אלה יהיו ביחד, אז מדובר כאן בסידור פנימי. מאחר ולא הגבילו אותנו מבחינת הסידור, אבל כן אנחנו רואים שיש לנו 3 בקבוקים שהם הרי מאותו סוג, ו2 בקבוקים גם כן שהם אותו דבר, ו5 בקבוקים אותו דבר, הרי שמדובר בשאלה של אפשרויות לסידור של פריטים זהים. מה שאנחנו עושים בשאלות כאלה, אנחנו אומרים ככה, באופן כללי יש לנו כאן 10 פריטים לסדר, יש לנו 10 בקבוקים שזה 10 עצרת. עכשיו מתוך אותם בקבוקים 10 עצרת, יש 3 שהם זהים, לכן נחלק ב3 עצרת. יש לנו גם 2 זהים, ולכן גם נחלק ב2 עצרת, ויש לנו גם עוד 5 זהים, אז נחלק גם ב5 עצרת. כשאתם עושים את התרגיל הזה, לא לשכוח לשים את המכנה בתוך סוגריים. סך הכל 10 עצרת חלקי כל הביטוי הזה נותן לנו 2520, ולכן התשובה הנכונה היא תשובת ג'. מתי זה היה שאלה שבה היינו צריכים לעשות את העניין של סידור חיצוני, סידור פנימי? אם סתם לדוגמה, היו אומרים לנו שהוא קנה 3 בקבוקי קולה, שזה קולה זירו, קולה דיאט ופפסי קולה, ואז בעצם מדובר ב3 פריטים שונים, אבל היו אומרים לנו שכל הקולה צריכים להיות זה לצד זה. ואז היו אומרים לנו שהוא קנה 2 בקבוקי נסטי, 1 נסטי אפרסק ו1 נסטי לימון, ושניהם צריכים להיות ביחד, אז גם כן יש לנו סידור פנימי. ואז השאלה הייתה מדברת על סידור פנימי, וכמובן הטכניקה הייתה אחרת. אז לגבי השאלה הזו אמרנו התשובה הנכונה היא ג'. בשאלה 2, שאלה שנייה, נעמה בכיתה א' ולומדת 5 מקצועות שונים, לכל מקצוע יש מחברת. ביום הראשון ללימודים החליטה לקחת איתה את כל המחברות. בשיעור הראשון ביקשה המורה לראות כיצד עטפה את המחברות בחשבון ועברית. מה הסיכוי שתוציא 2 מחברות אלו באופן אקראי? אז בעצם בתוך התיק שלה יש סך הכל 5 מחברות, שמתוכן אנחנו רוצים להוציא 2 שיהיו בחשבון ובעברית, ומה הסיכוי שזה יקרה. אז קודם כל כשאנחנו מוציאים את המחברות, אז בעצם יש לנו 2 פעולות, ואז אנחנו רוצים להוציא חשבון ועברית, אבל לא לשכוח שיש גם את האופציה של להוציא עברית וחשבון. כשאנחנו שולפים 2 פריטים מתוך הקבוצה הזו, ולא חשוב הסדר, אז צריך לקחת בחשבון גם את האפשרויות הנוספות. אז יש לנו אפשרות להוציא קודם עברית ואז חשבון. צריך לקחת בחשבון את כל ההסתברויות האלה. בואו נראה. מה הסיכוי להוציא קודם כל חשבון ואז עברית? אז להוציא חשבון זה 1 מתוך 5, ואז להוציא גם עברית זה 1 מתוך 4. לעומת זאת, להוציא קודם עברית זה 1 מתוך 5, ואז להוציא חשבון זה 1 מתוך 4. אז למעשה מדובר באותה פעולה, אז יכולנו מלכתחילה פשוט לעשות 5 כפול רבע כפול 2. אוקיי? אף אחד הרי לא ביקש מאיתנו להוציא קודם חשבון ואז עברית, פשוט המורה רוצה לראות את 2 המחברות האלה. אז סך הכל יש לנו 5 כפול רבע כפול 2, שזה נותן לנו 0.1, ולכן התשובה הנכונה היא תשובה ב'. שאלה 3. בבדיקת איכות שביצעה חברת שומרים עליך נבדקו באופן אקראי 2,000 קופסאות קורנפלקס, ונמצא כי ב100 קופסאות היו חרקים. במילים אחרות המשפט הזה בא להגיד לנו שבממוצע ב100 מתוך כל 2,000 קופסאות יש חרקים, אז 100 מתוך 2,000 נותן לנו את ההסתברות שבקופסה יהיה חרק. אז נעשה כמה זה אמרנו 100 מתוך 2,000, שה100 מתוך 2,000 הזה בעצם נותן לנו 0.05. אז מה הסיכוי שלא יהיה חרק? הסתברות שלא יהיה חרק בקופסה זה המשלים שלו, כלומר 0.95. עכשיו אנחנו צריכים ללכת עם ההסתברויות האלה, ואומרים לנו שמנהל קייטנת אלג'וק רכש 5 קופסאות קורנפלקס לקראת הטיול המסכם של הקייטנה. מה הסיכוי כי ישנם חרקים בקופסה אחת לכל היותר?
עכשיו, כשהוא בא וקונה את ה5 קופסאות, אז בכל קופסה יש סיכוי של 0.05 שיש חרק ו-0.95 שאין. מתוך ה5 קופסאות יכול להיות חרק או אף אחת מהן, או רק אחת, או 2, או 3, או 4, או 5. רוצים לדעת מה הסיכוי שיש חרק בלכל היותר קופסה אחת, כלומר 0 או 1, פה הגבול. אז ברגע שאנחנו רוצים לבדוק את הסיכוי הזה, בואו נבדוק את הסיכוי ל-0, בואו נבדוק את הסיכוי ל-1, ונדע סך הכל מה ההסתברות שיהיה לכל היותר חרק אחד. אז ההסתברות שלא יהיו חרקים בכלל, זה בעצם 5 קופסאות, זה 0.95 בחמישית. ההסתברות שיהיה חרק רק בקופסה אחת, זה 0.05 בחזקת 1, כפול 0.95 בחזקת 4, כפול 5 על 1, או 5 על 4, זה לא ממש משנה. סך הכל ההסתברות של זה יוצאת 0.77378, ההסתברות של זה יוצאת 0.20362, ושתי ההסתברויות האלה יחד יוצאות 0.977. אז התשובה הנכונה בשאלה הזו היא תשובה א', וכמובן שימו לב, היו יכולים לשאול על כל מיני דברים, כמו למשל היו יכולים לשאול מה הסיכוי שיש חרקים בלפחות 2 קופסאות. לפחות 2 זה מ-2 והלאה, כלומר בדיוק המשלים. ואז היינו עושים בדיוק את אותו תרגיל, רק בסוף היינו צריכים להשלים את 0.977 ל-1, כלומר זה היה יוצא 0.023, וזו הייתה התשובה. יכלו לשאול אותנו מה הסיכוי שיהיו חרקים בדיוק ב3 קופסאות, ואז היינו צריכים למצוא רק את ההסתברות שיהיו חרקים ב3, וכן הלאה וכן הלאה. אז כאן שאלנו מה הסיכוי שיהיה לכל היותר בקופסה 1, שזה אומר 0 או 1, ואז התשובה הנכונה אמרנו, הייתה התשובה א'. שאלה 4. מנהל מועדון מכבי תל אביב מעוניין לבחון את ההסתברות לזכייה בגביעים שונים בשנת 2014. המנהל מעריך כי הסיכוי שקבוצת הכדורגל של מכבי תל אביב תזכה בגביע אירופה הוא 0.1, הסיכוי שקבוצת הכדורסל של מכבי תל אביב תזכה בגביע אירופה הוא 0.4. כלומר, יש לנו כאן שני מאורעות, יש לנו את קבוצת הכדורגל שאו תזכה או לא תזכה, וקבוצת הכדורסל שאו תזכה או לא תזכה. שאלות מהסוג הזה אנחנו פותרים בתוך ריבוע הקסם. אז יש לנו את ריבוע הקסם שלנו, כשבריבוע הקסם אנחנו נרשום למשל כאן כדורסל זוכה וכדורסל לא זוכה, ויש לנו כאן כדורגל קבוצה זוכה וכדורגל לא זוכה. נרשום את ההסתברויות שנתונות לנו. אומרים לנו הסיכוי שקבוצת הכדורגל תזכה הוא 0.1, אז כדורגל זוכה 0.1, מה שאומר לא זוכה 0.9. קבוצת הכדורסל תזכה בהסתברות של 0.4 ולא תזכה ב-0.6. עכשיו הקוביות הפנימיות בעצם מתארות שילובים של כדורגל זוכה וכדורסל לא זוכה, כדורגל לא זוכה וכדורסל כן זוכה וכן הלאה וכן הלאה. אז עוד נתון לנו שהסיכוי שאף אחת מהקבוצות לא תזכה הוא 0.5, כלומר כדורסל לא זוכה וגם כדורגל לא זוכה, זה הקובייה הזו וזה 0.5, ועכשיו בעצם אנחנו יכולים להשלים את כל הקוביות. 0.5 ועוד משהו נותן 0.9, אז כאן צריך להיות 0.4, משהו ועוד 0.4 נותן 0.4, אז כאן יש לנו 0, 0 ועוד משהו נותן 0.1, אז כאן צריך להיות 0.1, וכמובן 0.1 ו-0.5 משלים ל-0.6. אז מילינו את זה, עכשיו רק נשאר לבדוק מה רוצים מאיתנו. רוצים לבדוק כיצד מעריך המנהל את ההסתברות ששתי הקבוצות יזכו בגביע, אז הסיכוי ששתי הקבוצות יזכו בגביע זה הקובייה הזו, והסיכוי לכך הוא 0, לכן התשובה הנכונה היא תשובה ה'.